היי לכולם, תודה רבה שחזרתי לצפות בעוד סרטון בערוץ שלי. אז במסגרת ספיישל Back to School החלטתי שאני הולכת לשבת בפעם הראשונה ולהסביר לכם איך לסדר את הזמן נכון, בצורה יעילה, ושתספיקו הכל בלי לחץ. כן, אני יודעת, זה נשמע מופרך, אבל זה אפשרי. אז בעצם בתור אחת שסובלת מבעיות קשב וריכוז מאוד מאוד קשות, היה לי בבית ספר את כל הפטורים האפשריים, היה לי לפטופ בכיתה, יחידה בכיתה, הייתי כל שעה יוצאת ל-10 דקות הפסקה רענון. יש לי את בעיות הקשב והריכוז הכי קשות שיכולות להיות בערך, ולכן בזמן הבית ספר, בזמן התיכון ובזמן החטיבה, לי באופן אישי היה מאוד מאוד קשה לסדר את הזמן נכון ולא להיכנס ללחץ. אני בן אדם כזה שבאופן ישיר נכנס לחץ. כשאני רואה שיש לי מלא משימות לעשות ומלא דברים להספיק, ועדיין בא לי לראות חברות, ועדיין בא לי להספיק עוד דברים חוץ מהלימודים, אני נכנסת ללחץ, ואני יודעת שגם אתן לפחות חלקכן, ואני חושבת שזה סרטון שיכול באמת להועיל לכמה כן, וקצת להוריד את הלחץ, לנשום לרווחה, ולראות שאפשר גם אחרת, ועדיין אפשר להספיק את הכל. אם הייתי עושה את מה שאני עושה היום בזמן הבית ספר, בזמן שהייתי בתיכון ובחטיבה, סביר להניח שרמת הלחץ שלי הייתה יורדת ב-20%, ואני חושבת שזה בסדר גמור, וזה באמת עוזר, וכן, אז אם בא לכן לדעת בעצם איך אני קצת מורידה מעצמי את הלחץ וקצת באמת מסדרת לי את השבוע, עושה לי סדר וארגון גם בראש וגם על דף, אז פשוט תמשיכו לצפות. אז בעצם השיטה שאני מצאתי לי, יש כאן מחברת מהממת שאתן יכולות לרכוש בסטרדיווריוס, אני לא יודעת אם מוכרים את זה עדיין, אני קניתי את זה לפני משהו כמו חודשיים, ולפני כן היה לי פשוט מחברת שורות רגילה, הייתי פשוט רושמת לי לבד על דף בתוך מחברת שורות את היום, את התאריך ואת המשימות שלי, אבל כאן בעצם די סידרו לי את זה כשראיתי את זה, כאילו הכי נדלקתי על זה בעולם. כפי שאתן יכולות לראות, יש לנו כאן גם month planner שאנחנו יכולות לתכנן את החודש, ויש כאן גם בעצם דפים לפי שבוע, קצת קשה לי במצלמה להראות לכן את זה, אולי עכשיו זה יתפוס. בקיצור, בצד אחד יש לנו כאן בעצם שורות חלקות, אבל יש קווים מפוספסים שאפשר למלא את התאריך ואת היום, ובצד השני יש לנו כאן בעצם לרשום מה התאריך של השבוע, ודברים שלא לשכוח, ונוטס, וגם יש לנו כוכבים לסמן באמת איך עבר השבוע. אז אני באופן אישי קצת פחות משתמשת בצד הזה, אני כן ממלא כאן מה אני לא צריכה לשכוח, דברים שאסור לי בשום באופן לשכוח בשבוע הזה. וכאן אני ממלאה בעצם את התאריכים ואת הימים ועושה לי עם כוכביות קטנות באמת מה הולך להיות לי כל יום באותו היום, מה אני צריכה להספיק לעשות באותו היום, לפעמים אפילו עם שעות שאני מוסיפה ליד כדי שיהיה לי קצת יותר סדר בראש, מה קורה בכל זמן, זאת אומרת כמה זמן יש לי להספיק כל משימה, וזה באמת עוזר ובאמת עושה סדר בראש. עכשיו בגלל שאני יודעת שלא בטוח שזה קיים עדיין ואולי יש כן דברים אחרים אי שם, אני הכנתי לכן בפוטושופ משהו שגם אני באופן אישי התחלתי להשתמש בו מאז, מודה, הכנתי בפוטושופ לוח מהמם שאתן יכולות לרשום בו את התאריכים ואת השבוע, ואני עכשיו אראה לכם אותו. אז זה הדף שאני הכנתי, ואני אשאיר לכם כאן קובץ להורדה, אתן יכולות להוריד ולהדפיס את זה שיהיה לכם, ואתן פשוט שמות את זה על השולחן, וזה הכי נוח והכי קל שיכול להיות, זה נמצא על השולחן מחשב שלכם, או על השולחן הכתיבה שלכם, וזה נמצא לכם מול העיניים כל הזמן, עם עט קטן ליד, זה מה שצריך בסך הכל. ובתחילת כל שבוע, אתן יכולות אפילו שבוע לפני להתחיל ככה להכין את השבוע הבא, אתן דבר ראשון רושמות לעצמכן מה אסור לכן לשכוח השבוע. אם יש לכן מבחן חשוב שאתם חייבות ללמוד אליו, זה חייב להיות רשום כאן, אפילו אולי מבחן שלא נמצא בשבוע הזה, אבל נמצא שבוע אחרי זה, ואתן יודעת שאתן חייבות ללמוד למבחן הזה, וזה חייב להישאר לכן בראש, תרשמו את זה כאן. אם יש לכן שיעור מסוים, אם יש לכן מטלה מסוימת, משהו מאוד מאוד חשוב שאסור לכן לשכוח, אתן רושמות את זה כאן. זה ממש עוזר, זה ממש מפקס, ככה אתן לא שוכחות שום דבר, כל דבר קטן שעולה לכן לראש במהלך היום, אתן פשוט מוסיפות, לכן זה עוזר שיש עט קטן ליד זה, וזה עוזר שזה נמצא על השולחן, ככה שאתן פשוט כל הזמן יכולות להוסיף, וזה ממש דף דינמי ונוח. ויש לנו כאן ראשון עד שבת, פסים, חלקים, ככה שאתן לא חייבות להוסיף שעות, אתן יכולות להוסיף שעות, אתן לא חייבות, שאתן פשוט הולכות לרשום בכל יום מה אתן חייבות להספיק, מה אתן חייבות, או סלש רוצות, זה גם לא חייב להיות חייבות, זה יכול להיות משהו שבא לכן להספיק, ואתן רוצות לזכור שהוא קיים, כי אני באופן אישי, בגלל הבעיות קשב שלי, שוכחת דברים, אני מודה, יש דברים שבא לי לעשות, טלפון שבא לי להרים לחברה אפילו, ואני שוכחת לעשות, אז זה מאוד יסדר לכן את זה. אני באופן אישי יודעת שמחר אני צריכה להתקשר למישהי, להזכיר לעצמי משהו, אני רושמת את זה כבר היום למחרת.
אני יודעת שאני צריכה לשלוח מייל מאוד חשוב למישהו שאני עובדת איתו, אני רושמת לי את זה, ולמחרת אני עושה את זה. אחרי כל משימה שכבר עשיתי ועברה, בעצם אני מוחקת בקו, וככה אני יודעת שזה עבר, ואני יכולה לעבור למשימה הבאה. אז קצת טיפים למי שלומדת בבית ספר, מה נגיד אתן יכולות למלא כאן, אז אתן יכולות לרשום בשלב הראשון משהו שסביר להניח שקורה מיום ראשון ועד שישי, בית ספר, כן, לימודים, אתן יכולות לרשום לכן את זה גם עם השעות, עד איזה שעה אתן מודדות כדי שתדעו מאיזה שעה אתן מתפנות לשאר הדברים. אם יש לכן שיעורים לעשות, אז תוסיפו לכן רובריקה משעה 3 עד שעה 4 שיעורים, משעה 4 וחצי עד שעה 7 נפגשת עם חברה, משעה 5 עד השעה 6 יש לכן שיעור, שיעור ריקוד, שיעור בנגינה, אני לא יודעת, שיעור שחייה, כל מה שיש לכן, כל התחביבים שלכן, תמלאו את זה. משעה 8 עד השעה 9 אתן נפגשות עם חברה. דברים כאלה, משעה 9 עד השעה 11 רואות הישרדות. אני לא יודעת, כל מיני דברים כאלה שבאמת אתן רגילות לעשות ואתן עושות, אבל אתן רוצות לשלב את זה, כי אני באופן אישי לי מאוד קשה בתקופת הבית ספר, בתקופת המבחנים והשיעורים לשלב בית ספר, עם סטודיו שהייתי הולכת 3 פעמים בשבוע, ועם פגישות עם חברות, אני יודעת שזה קשה. אם היה לי את זה אז בתקופה, סביר להניח שאני כן הייתי מספיקה לפגוש הרבה יותר פעמים חברות, כי זה פשוט עושה סדר בראש. אני היום, לפעמים יש לי שבועות שאני הולכת להגיד לעצמי, יואו, יש לי שבוע בכל כך הרבה דברים, השקה ועוד השקה ועוד השקה, ולצלם 3 סרטונים ולערוך, ועוד פגישות שלא קשורות, ועוד המון דברים, ושיחות ומיילים, ומלא דברים שאני יודעת שיש לי לעשות, ושיעור זומבה וזה, ואני כאילו נכנס ללחץ, ואז כשאני רושמת לי את הכל, כשאני רושמת לי מה הולך להיות לי כל יום, פתאום אני מסתכלת לזה ואני אומרת, אוקיי, יש לי כאן עוד שעתיים זמן לשנץ, ויש לי כאן עוד שעה זמן להיפגש עם חברה. ופתאום זה כזה עושה סדר בראש, זה לא נמצא רק בראש, זה נמצא רשום, ואתן פשוט, זה, וואו, זה כל כך, אתן לא מבינות כמה שזה עוזר להבין את מפת הזמנים, והלוח זמנים בעצם שיש לכן, כי יש לנו 24 שעות ביממה, ואנחנו יכולות להספיק הכל, כולל לישון כמו שצריך, וכן, כולל לישון שנץ, לא תאמינו, אבל אפשר גם להכניס מדי פעם שנץ בטבלה הזו, אז אני באמת מציעה לכן להתחיל למלא את זה. אני באופן אישי בדרך כלל מתחילה למלא את זה ביום שבת בשביל השבוע שמגיע. כמובן שאני לא ממלא הכל, כפי שאתן יכולות לראות נגיד ביום שלישי, אני עדיין יודעת מה קורה איתי, אני באמת לא יודעת מה יהיה, זה מין יום כרגע שהוא ריק. אז כשהתחיל השבוע אני אתחיל למלא אותו, לפעמים אני ממלא ומשאירה לעצמי באמצע רובריקות ריקות, כי אני רואה שיש דברים שאני נגיד יודעת שאני עושה בבוקר ויש דברים שאני עושה בערב, אבל אני יודעת שבמהלך היום אני לא בדיוק יודעת מה יהיה איתי, נגיד בשעות הצהריים, אז אני משאירה באמצע קצת ריק, כי אני יודעת שבמהלך השבוע זה יתמלא, אני יודעת שפתאום אני ארשום לעצמי שנץ, או שאני ארשום לעצמי לכתוב מיילים, לעבור על תגובות ביוטיוב ולהגיב לכן, כאילו זה מה שאני עושה, ואני חושבת שזה סופר עוזר, ואני באמת באמת ממליצה לכן להוריד את הקובץ הזה, הכי בחינם, הכי בכיף, הכי בפרגונים, לרשום כאן את תאריך השבוע, בעצם השבוע, התאריך של השבוע שהוא מתחיל, יום ראשון, ולמלא לכן את הימים, ולרשום לכן מה אתן לא צריכות, מה אסור לכן לשכוח, וזה כל כך יעזור לכן, וזה כל כך יקל עליכן, אני מבטיחה. אתם יכולות גם ללכת לסטרדיווריוס ולחפש את המחברת הזאת, או לחפש באינטרנט מחברות פלנרס אחרות שיעזרו לכן. זה ידע חשוב, ובגלל זה החלטתי לשתף אתכן בסרטון הזה, ולהכניס את הסרטון הזה לתוך הספיישל חזרה לבית ספר, כי זה באמת אחת התקופות היותר לחוצות ועמוסות בחיים, לפחות ממה שאני חוויתי. אז זהו, אם אהבתן את הסרטון, אני כמובן אשמח שתפרגנו לו בלייקים, ואל תשכחו להירשם לערוץ בכפתור הסאבסקרייב האדום שנמצא ממש כאן למטה. אני כמובן אשמח לשמוע מכן בתגובות מי שניסתה, מי שהורידה, מי שמנסה, מי שיש לה שיטות אחרות, מוזמנת לשתף אותנו, את כולנו, גם אותי, אני תמיד שמחה ללמוד עוד דברים לארגון וסדר נכון של הזמן. אני ממש מקווה שעזרתי לכן בסרטון הזה, ואני אשמח לראות אתכן מחר בסרטון הבא של ספיישל Back to School ביחד איתי. המון תודה שצפיתן, ואנחנו נתראה מחר בעצם בסרטון הבא. ביי!